עדיף לך לחתוך את זה לשלישים ואז לקוביות. יותר טוב ככה. אז זהו, אז התחלתי לעבוד על הסרטון של למה גשם צהור. את צריכה לקרוא את התחקיר. אני כתבתי אותו. כן, היה ממש... כיף. מה, היה לך ממש כיף? מה אתה עושה? עוזר לך. מסגביר לי. באמת? אולי... יש מעבדת בנות? נשים. מעבדת הנשים. כאן אנחנו חוקרות את כל מה שאישה. אני... זה קצת... כן, בסדר, לא נראה פה הכי טוב. אנחנו קצת בצד תקצוב, פשוט כל הכסף הלך למעבדת הבנים. אני חשבתי שזה יותר ורוד כזה, לא יודע אם... הדקר אני... כן, שתזרוק אותו. איזה שיהיה יותר ורוד. האם אתה מסגביר? הסגברה היא אלכם של המילים גבר והסברה, כשגברים לוקחים לעצמם את הזכות להסביר לנשים כי הם פשוט מניחים שהם יודעים יותר טוב. גם אלה דברים שאנחנו כבר יודעות. גם אלה דברים שממש לא ביקשנו לדעת. לזה קוראים הסגברה. הסגברה, אני אדייק אותך. הסגברה זה כשאני מסביר לך משהו שאת מבינה בו יותר ממני. אני מבין מה את אומרת עכשיו. אבל רק ניסיתי לספר לך משהו שאולי את לא יודעת. את מבינה? זה בעיה, הדבר הזה. כי זה בסוף אנחנו הגברים, נפסיק להסביר לכם דברים, ואתם פשוט לא תדעו, והמשק ייפגע. זה לא סתם מעצבן, זה מזלזל וזה מתנשא. תאר לך את החוויה הזו שכל הזמן אומרים לך שאתה לא יודע מספיק, או שפשוט לא מקשיבים לך. למה? למה אתם כאלה? ברוכה הבאה למעבדת הבנים. כאן אנחנו חוקרים את כל מה שבין. איך יש לכם תקציב לאולם קולנוע, באמת? יכול לעמוד בהנחיות? זה תקין? זה בסדר? אני אראה בידוי. גם לי מסגברים דברים. אני לא יודע אם שמת לב, אבל אני קטן ממדים. שמנמן, אבל קטן. לא שמתי לב עד עכשיו. כי, נכון? צודק. אני הולך לספר לך את הסוד מאחורי מערכת ההפעלה הגברית. אוקיי. כל דבר שגבר עושה נועד להוכיח אחד מהשתיים. או אני ממש לא בת, או אני ממש ממש בן. למה אנחנו לא בוכים, מתנכלים לרגשות שלנו, מסריחים? אני ממש לא בת. למה אנחנו קולניים, אגרסיביים, מסגברניים? אני ממש ממש בן. אני קטן, אני נראה צעיר, גברים מסגברים לי כל הזמן. למשל, כשאימצתי את ג'וניור הכלב. ג'וניור היה כל כך קטן שבכל מקום, בעיקר גברים, נתנו לי טיפים על איך לגדל אותו. זה בלתי נסבל. רגע הזה היה כשהגעתי איתו לפארק, ובחור, אותו אני לא מכיר, שאלו הוא יכול לתת לי טיפ לגביו. אמרתי, לא, באתי לבד לפארק, בחייך. זה חשוב, הוא אמר, תניח לי, עניתי. כן, אמרת לו, תניח לי? במילים פחות עדינות. התחלנו להתווכח אם הוא יכול או לא יכול לתת לי עצה. ניסיתי להסביר לו שאין שום דבר שהוא יכול להגיד לי שיכול לעניין אותי. אבל הוא לא הסכים להקשיב, הוא פשוט צעק מעלי את הטיפ הבא. אם אתה נותן לו לאכול אחרי פעילות גופנית, הקיבה שלו מתהפכת. זהו? אני יודע. אבל זה באמת מסוכן, כאילו הקיבה באמת יכולה להתהפך. ברור, לא עושים ספורט אחרי שאוכלים, זה לא הנקודה. אבל עם ג'וניור, בפעם הראשונה הרגשתי מה זו הסגברה. כן, אני לא חושבת שמה שהרגשת זה עזרה. את מבינה, גברים כל הזמן רוצים לעזור למי שיותר קטן מהם, בשביל להוכיח שהם ממש בנים. ובאותה תקופה ג'וניור היה מאוד מאוד קטן. מאור? מאור? הוא חדש. את רואה, יש הבדלי גובה. הוא גדול, אני בינוני, ג'וניור יותר קטן. נשמה, זו לא הסגברה. כאילו, הסיפור עם הגובה שלך, אני הכי מבינה, זה שלך, בהצלחה עם זה. אבל מה שאמרת עכשיו הוא לא נכון. מה שאני מנסה לומר זה שגברים מסגברים לא רק לנשים. גברים מסגברים, כן, דרך תקשורת. לפעמים לגברים, לפעמים לנשים. אגב, גם נשים לפעמים מסבירות בצורה מעצבנת לגברים. מסנישות, אני קורא לזה. אליה, יש מלא סיבות שאנשים הם דושים. במיוחד בארץ שלכולם נורא דחוף לדחוף את האף כל מקום. אבל אתה מבין שיש הבדל בין להיות דוש להסגביר לאישה? אוקיי, אז לי יש טיפ בקטע הזה. לפני שאני מדבר עם גבר או עם אישה, אני נוהג לשאול, האם את מעוניינת במידע הבא שיש לי להציג לך? אחר כך אני אפילו מוסיף ואומר, סליחה אם זה נשמע מתנשא. זה החוק שלי. זה לא חוק, זה סתם שיחה, כאילו זה הקשבה. אתה מסתכל על הבן אדם מולך, תראה אם הוא רוצה לשמוע את מה שיש לך להגיד, הוא מעניין לו מה שיש לך להגיד. זה פשוט עניין של הקשבה. הקשבה. זה הסוד לליבה של כל אישה. אני פה כבר תקופה. וואי, האמת היא שזה ממש מוזר שאתה פה כל הזמן הזה. מוזר מאוד. אני כזה,
קצת ירד לי. תכלס, אני בהלם שנשארתם בו כל הזמן. כאילו, אתה חייב לשמוע קשב עם בחורה שלך, אחרת אתה לא... אבל כן היה כיף.